סנדרי, איך אתה לא משחק לדר ואומר שפרי בייס... רוקר זה אח של אין קונטרול, וואלה. איך אתה לא משחק לדר ואומר שאתה... שאי אפשר לנצח פרי בייס עוד? איך אתה אומר את זה? אוקיי, אני אתחיל להקליט. שוב, יאללה. תשע. אהלן חבר'ה, אנחנו משחקים, לא משחקים, רואים משחקים של רט. לא הייתי בדף הזה בהתחלה, הנה עכשיו אני בדף הזה בהתחלה, פרק 23 ריבים בינה. תנות ידיים. אני מדבר הרבה, ומשחקים של רט, מנסים להבין איך הוא מנצח פוטוס, איך הוא מנצח בכלליות, מה אני לא עושה כמוהו, איך אני יכול להיות יותר כמוהו, איך אני יכול להיות מישהו שקוראים לו יוס, אני די טוב בזה, מה אני אמת, קוראים לי יוסי. אז אנחנו צריכים להיות די טובים, די טובים. כשאומר אנחנו, אני מתכוון אליי. זה די מוזר. בריא, אני יפה ב-720p, אני יפה ב-1080p, ואני יפה גם במציאות, ואם תבוא מתישהו לבאר שבע, אני אתן לך כיף, אגיד לך, אחי, מה אתה עושה בבאר שבע? בכל מקרה, נמשיך במשחק הזה של רט פליי. כאן יש לנו שוב את רט, אנחנו נעיד קצת העניינים כדי לראות מה הוא עושה במשחק הזה, הוא נגד אפקט פירי, אפקט פירי, פירי, פירי. בכל מקרה, הוא נגדו. לא ברי, אתה לא הומלס. תבוא לבאר שבע לתת לי חיבוק יום אחד. בכל מקרה. רט, בואו נראה. הוא כנראה ילך שוב על 15 פול, שוב פעם ינסה ללכת על שלושה האצ'ריז, כי זה מה שעושים עכשיו. למען האמת הוא... יפה מאוד. קולט מה שקורה פה. הוא הולך על הפול, על ההאצ'ריסט. רואה שהפרוב לא מגיע, אז הוא אומר, יאללה אחי. הוא ראה את הפרוב עם האוברלוט שלו או משהו, לא בטוח. בינתיים, הפרוב הזה, יהיה לנו איזשהו ניסיון כנון רע, שזה ממש מרגיש כאילו כן, כאילו, פשוט רואים את את הפרוקסי, כאילו, לא יודעת, כאילו, רואים אותו רוצה. מרגיש כאילו הוא רוצה. אז יש דרומן שמסתובב פה וירצה לתת לו כאפות, אז נראה כאילו הוא פחות רוצה. הנה, הנקסוס עולה. אז כנראה אנחנו באמת הולכים לכיוון של משחק יותר סטנדרטי. וזה טוב, כי אני רוצה לנצח במשחקים סטנדרטיים. אז כן, הפול עוד מעט ייגמר, רט עם האוברלורד שלו עכשיו. בדרך. עדיין לא לוקח בסיס שלישי, יש לו את הכסף הזה כרגע. כי הוא רוצה שתי קווינס. ובום. כנראה מתי הוא ייקח את הבסיס השלישי שלו. כי זה מעניין. הנה שתי קווינס. אפילו ארבע לינגים. כרגיל. כרגיל לגמרי. טיים. צד של הפרוטוס של הדברים. יש לנו פוטון קנון שעולה. גז ראשון ושני שעולים. גם הכל נראה. גוד אנד דנדי. מה עם בסיס שלישי? מה עם בסיס שלישי רט? אתה לוקח במשחק הזה בסיס שלישי? יכול להיות שלא. רט. אוברלורד שואף לכיוון הבסיס שלישי, משהו שגם אני אוהב לעשות. נחמד. כן, אתה כמובן רוצה לראות אם יש כאילו, אם יש שם כל מיני חרטה. קנונים אנד שיט. ולא, הנה הדרון. אז כן, הנה כאן בסיס שלישי. רט סוג של מנסה להסתיר את זה. וכן, סנטרי, אם היית משחק לדר היית יודע שאין כל הזמן צ'יזים, אני לא יודע מה אתם מדברים. יש צ'יזים, אבל זה בערך, זה ממש לא חצי מהזמן, אז די, זה צחקו לדר אנשים. רוצים להשתפר, צחקו לדר. צחקו גם קאסטומים, אבל אתם צריכים לשחק לדר. אתם רוצים שאנשים יעשו נגדכם דברים סטנדרטיים. יש לנו פה סטארגט מצידו של פקט פרי. אז נראה איך יעצור את זה, ינסה לעצור את זה. הבסיס השלישי שלו עוד מעט עולה, הוא עלה בערך ב-4 דקות וחצי, שזה הזמן שגם אני בדרך כלל מעלה. אנחנו רואים פה גזים ממש קצת לפני 6 דקות, מבחינת עובדים ביתרון בשלב הזה. אני לא הייתי ביתרון בשלב הזה.
בדרך כלל זה מעניין אותי למה הוא ביתרון בשלב הזה. רוב צ'וורן עולה ב-6 וקצת, מוקדם יחסית הפעם. יש לנו פה אוברלורד שנכנס ורואה את הסטארגייט, הסטארגייט? לא, הוא לא, הוא. נראה לי שהוא כן ראה. חושב שהוא ראה את הסטארגייט. יש לנו קווין שלישית שמתחילה פה, כן, זה נראה לי סימן שהוא ראה את הסטארגייט, אבל הוא צריך להתחיל, כן, הנה עוד קווין, אני חושב שהוא ראה את הסטארגייט. אז זה טוב לו. יש לנו פה וויד ריי שיוצאת, זה כבר רובו? לא, זה גייטווי נוסף. גז שלישי, 3 גזים, זה בדרך כלל סימן לאיזשהו one target play, אז כדאי לדעת את זה. כאילו, זה יכול להיות. אז יש לנו וויד ריי אחת, וויד ריי שנייה יוצאת, לא מקבלת קרונו בוסטים בינתיים, בצד של רד של הדברים. הוא מרביץ לבנים עם השלילינגים האלה, ויש לו משהו חוץ מהשלילינגים האלה במפה? עוד אחד, פה. רק 3 לינגים בשלב הזה. עכשיו הוא מתחיל להוציא עוד קצת. עולה ללייר, יש לו קווין בכל בסיס. איפה אבולושן צ'אמבר? עוד מעט מוכן. ולא, לא, לא כזה קל לעצור וויד רייזרס, כאילו. לא כזה קשה גם. נראה איך הוא עושה את זה. והרבה לינגים, בעיקר בשביל לשבור את האבנים, הוא עוד מעט יעשה את זה, כן, הנה הוא עושה את זה. אין לנו בכלל ספור קולרים. יכול להיות שהוא לא ראה. אבל 4 קווינס, מרגיש כאילו הוא כן יוכל לעצור את זה. אינפסטיישן פיק כבר בדרך. לא הולך לספייר, די הגיוני במפה הזאת. הנה אוברלורד אחד ימות, עכשיו נראה, כאילו בטוח שם לב כבר. אוקיי, הנה ספור קולר אחד. איפה ספור קולר עולה? בשלישית. ספור אחד לכל בסיס בערך. אחד גם פה באמצע. והנה, השתי וויד רייז. יש פה קווין אחת, אבל וויד רייז אחת היא צ'ארג'. הקווין השנייה הבאה, אז הוויד רייז מתחילות לברוח. היה כאילו מפה הוויד רייז לא יעשו יותר מדי. כאילו ברגע שראית מודע לזה, הוא יכול להגן כאילו חופשי בשלב הזה. אבל יהיה לנו כבר 4 וויד רייז. לינגים מנסים לעלות פה, אבל הוא לא כדאי. והפעם... פטקט פיירי נראה טוב, חוץ מהעובדה של רט יש 72 דרונים. קדמת. זה המון. 15 רואוצ'ים יוצאים. אינפסטיישן מתחוקר את ה... אני כבר לא זוכר את השם של זה. אבל זה אנרגיה לאינפסטורים. וויד רייז, אחת יכולה למות פה, הן מתחילות להילחם, לא בדיוק ברגע הנכון. הן הולכות הביתה, בלי לאבד יותר מדי, עדיין ירוקות. ירוק זה טוב בבריאות של משחקים. נראה כאילו פקטפיירי רוצה להתקיף פה, מבחינת צבא, 56 נגד 48, טובתו של פקטפיירי לא מצב טוב לזרג. זרג רוצה להיות עם יותר יחידות, אין מה לעשות. חזרות של פרוטוס חזקות יותר. וכן, הקריפ שלו לא רע, יש רק רואוצ'ים בחוץ, לינגים יוצאים 7 אינפסטורי! דוד, 7 אינפסטורים, ברגע שהאינפסטורים יוצאים, פשוט עושה פה 4 פאנגלים ומנצח. אבל לא, עוד המון סטוקרים, בואו נראה. רט לא יהיה קל להתמודד עם זה, הקווינס, הרואוצ'ים הולכים לפה אחורה, הפורספילדים לא ממש טובים, הנה, וואו! זה היה פאנגל גדול, עוד פאנגל צריך לרדת עכשיו. הנה עוד פאנגל, פאנגלים, פאנגלים, פאנגל, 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 פאנגל. 40 רואוצ'ים, לא 40, 10 רואוצ'ים בדרך. הרואוצ'ים מתחילים לנקות פה עוד פאנגל. כמה וויד רייז נשארו? 2. איפה עוד פאנגל? אין לנו עוד פאנגל. הקווינס, טרנספיוז? אין פה טרנספיוז בקווין, אבל יש פה מספיק רואוצ'ים. ורט מצליח כנראה לעצור את זה. לא כנראה. הצליח לעצור את זה. והפעם זה היה פשוט ארמי קומפוזישן נכון, ככה זה מרגיש. האינפסטורים עבדו מעולה. הנה הוא רוצה לעשות פה עוד פאנגל, עושה פאנגל, עכשיו עושה בורו, ינסה להוציא כמה אינפסט טרנים, כן, להרוג פה את הוויידס, אבל הוויידס כנראה יצליחו לברוח. פנייה לא נכונה כל כך. הנה רט עכשיו פשוט ינסה לדחוף אותו כמה שיותר רחוק מהבסיס שלו, והוא עושה את זה מעולה. יש לו מספיק רואוצ'ים,
אני אומר, המשחק הזה נראה די גמור, תסתכלו על הסופליי, 138 נגד 60, יותר מפי 2, ורייג' קוויט. וואו. וואו, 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 וואו. תעזרו לי, מה קרה פה? ברגע שהצבא הזה בא, הפור סילדים לא היו מספיק טובים. הפור סילדים שלו לא היו מספיק טובים, והמקרו של רט היה מספיק טוב. שוב, אני מגיע למסקנות, שמה שאני עושה לא נכון כרגע, זה לא לעשות אינג'קטים. לא לעשות אינג'קטים, כי מבחינת החלטות, הפעם ההחלטה על אינפסטורים הייתה נכונה, אבל רוב הפעמים, טוב לא, בשלב הזה לא יהיה לי שבע אינפסטורים. מעניין, מעניין. בואו נראה קצת זיווי זי, יש משחק של רט נגד סטפנו. בואו נמשיך, נראה את זה.